לציין את הסוף של הסיפור, מי ניצח במשפט? אמרו להם, הרשעים ניצחו. אמרו, מה? רשעים ניצחו בבית דין של מה? אמרו, מה אתם רוצים? רק לרשעים יש עורכי דין. כל העורכי דין נותן לרשעים, זה לא נדבר על החבר'ה מסביב, נדבר על אנשים שקרובים, נספג בהם, הם מקבלים מהצדיק. אז הוא אומר שלכן האדון על העבד לא יתנסה, למה? כי זה שהעבד צמוד אליו. אז נכון שאתה מכיר באמיתות השם יתברך והעבד לא, שכח את השם, שבגלל זה הוא הגיע למצב שהוא נהיה עבד. אבל זה שהוא לידך, הוא מתחזק. אם הוא מתחזק, הוא מקבל אור, אתה גם מקבל ממנו חזרה. אז אתה בזה שאתה נמצא ליד בן אדם שעובר שינוי, אתה גם מתחזק מזה. אז אין לך מקום להתנסות עליו. גם המקום של ההתנסות שאתה היית בהכרה, במעלה רוחנית יותר גבוהה, גם זה נמוג. כי עכשיו, מתלמידה יותר מכולם, מהעבד הזה שהוא תלמיד שלך, שהוא קיבל ממך, אתה מתחיל לקבל ממנו כבר. זה מה שהוא אומר. עד שמגיע באמת להיות בשביעית, יוצא לחופשי ומשתלם, על ידי זה מתגדל האדון, שהוא רבו, שזיכהו לחלק העולם הבא גם כן. ועל ידי זה העבד פתאום נהיה אדון לו, פירוש משפיע לו, והאדון נהיה מקבל. וכן הוא יום השביעי נגד 6 ימי המעשה, שעוסק בצורכי גוף בעולם הזה. ובשביעי יוצא לחופשי למנוחה, ועונג השם יתברך, כמו שנאמר, אז תתענג על השם. וקדושת השבת היא שפועלת. שמה? שנותנת כוח לכל 6 ימים האחרים. בדיברות ראשונות נאמר זכור, שדי בזכירה לבד, שזוכר שהיום שבת, וזה מקבל הקדושה. בדיברות האחרונות שאחר החטא נאמר שמור, שעל ידי השמירה, מעשיית מלאכה וקיום הלא תעשה, כלומר הוא נזהר מלא לחלל את השבת, על ידי זו קבלת הקדושה. ועם כל זה אומרים חז"ל, שניהם בדיבור אחד נאמרו, גם זכור, גם שמור, גם כאילו לעשות וגם לא לעשות. שמה באמת צריך שניהם. רק החילוק מי שבולט יותר, ושיעור עיקר קבלת שבת, אם על ידי סור מרע יצר הרע, או על ידי עשה טוב וקבלת קדושת השם יתברך. זה, הפסקה הזאת מסגרת, ומה שקשור לתחילת הפסקה. הרב התחיל עם זה בפתחת הפסקה, שמה? עכשיו תסתכלו, תחזרו חזרה, רשת ל"ז, עכשיו אנחנו מבינים יותר את מה שאומר הרב. על כל דבר יש עצות על ידי תורה ומצוות, ויש מצוות המועילות למי שנפסק ממדרגתו, שגברו עליו איזה ימים מחשבות, הבלים וניתק מקביעות דברי תורה בלב, להחזירו לקביעותו. ובייחוד הוא לזה מצוות שבת, שביום השבת יש לו לקחת על ידי קדושת מצוות שבת, לחזור ולהידבק בדברי תורה ולמאוס סבלי עולם הזה. ועל זה רובד את מידת עבד עברי, בקטן זה 6 ימים בשבת. כמו שעבד עברי 6 שנים עובד כדי להכיר את מציאות השם, את אמיתות השם, לדעת מי בעל הבירה, ככה 6 ימים שלנו מתעסק עם כל השטויות וכל הזה, זה בשביל להגיע למצב של שבת. בשבת אתה יוצא לחופשי חינם, בשבת העבד נהיה אדון, השבת מתחילה להשפיע על האדם, ה6 ימים לאחר מכן נראים אחרת. כל 6 אנחנו עבד, בשביעי אנחנו יוצאים לחופשי, אבל כל שבוע האדם מתעלה, זה כבר לא אותה דרגת עבדות, זה כבר לא אותה דרגה של שבת. מסופר פעם על תלמידי המגיד, או הבעל שם טוב, או המגיד או הבעל שם טוב, שתלמידים שלו באו, אמרו, עשו ניסוי, אמרו, מי אמר ששבת זה באמת יש הרגשה טובה? אולי זה בגלל כל ההכנות. הלכו, לקחו את עצמם ביום שלישי, הלכו למקווה, התלבשו בגדי לבן, קראו שיר השירים, עשו סעודת שבת. מה, איזה הרגשה הרגישו? שבת. באו לרב, אמרו לו, רבנו, משהו פה לא בסדר. עשינו שבת ביום שלישי, הרגשנו שבת. אז מה זה, שבת זה אפקטיבי? לא אמיתי? אז הרב צחק. הרב חייך. אמר להם, עכשיו תגיעו לשבת, תגידו לי איך תרגישו. ברור שזה הכנה. אבל עכשיו, אחרי אם הצלחת להתכונן ביום שלישי ולהגיע לרמה כזאת, חכה עכשיו שבת איך תראה. בטח, זה ספירלה, זה לפי ההכנה, אבל עולים. אם ביום שלישי אתה מצליח להגיע לשבת, בשבת אתה תגיע לא ליום שלישי לחג, אתה תגיע 2 שבועות קדימה כבר. זה כבר הרבה יותר עוצמתי. רבי ישראל מרוז'ין פעם, שאמרו לו, בא אליו איזה אחד מתנגד לחסידות, רוצה לשגע אותו. אמרו לו, למה קוראים לך רב? אני יכול לדעת? רשע מרושע. אז הוא אמר לו, אני אגיד לך, אני קם בבוקר, כשאני שותה קפה לפני התפילה, אני מרגיש שזה סעודה מפסקת. כשאני מתפלל, כל פעם שחרית, אני מרגיש שזה תפילת נעילה. כשאני חוזר הביתה, אוכל פת שחרית, אני מרגיש שאני יושב תחת הסוכה. אם אתה מסוגל להרגיש ככה כל יום, גם לך מגיע שיקרו לך רב. אין שום בעיה. רנלו והשיאן הנשלנטיות. ברור שאנחנו צריכים לשאוף לזה, שלא רק שבת תהיה רק איזה פינה, שבת. כמו שהרבה אוהבים להיפגש עם היהדות באיזה פינה.
בר מצווה, חתונה ותעלמין. זה הפינה של היהדות שם, איפשהו. ברור שהמטרה היא למשוך את השבת לימי החול. זאת אומרת, הרב, תדע לך, כל העניין של עבד עברי, זה הקבלה, זה העבדות שיש לנו בשישה ימים. שאדם, מה גורם לעבדות? שהוא לא מכיר באמיתות השם. ככל שתכיר יותר באמיתות השם, ששת ימים לא יהיה עבדות. שבוע שעבר דיברנו על זה באורך, לפני שבועיים גם. חשוב רק להדגיש. בוא נגיד קודם כל את החידוש של הבעל התורה תמימה. התורה תמימה ראיתי היום, נפלא הוא כותב. הוא אומר, הרבה פעמים כתוב בתורה, פרשת שבוע שלנו דרך אגב. אנחנו מזכיר עכשיו פרשת שבוע שזה רב צדוק, ובפסקה הבאה אנחנו נראה איך גם זה פרשת שבוע. רב צדוק דואג שפרשת שבוע תגיע. אומרת התורה, יש בפרשת השבוע, בפרשת כי תישא, יש על עניין של שבת. כל העושה מלאכה, ונכרתה הנפש וכו'. אז ששת ימים תעשה מלאכה וכו'. אומר הרב, הרבה פעמים כתוב בתורה, תעשה, או יעשה. ואחרי זה כתוב, שבת, שבתונו. הרבה פעמים כתוב בתורה, לעומת זאת יש פעמים שכתוב בתורה, ששת ימים תעשה מלאכה, ויום השביעי שבת. פרשת משפטים, מביא כמה דוגמאות. אז הוא אומר שם נפלא. הוא אומר שבאמת יש הבדל מתי שעושים רצונו של מקום, לא עושים רצונו של מקום. כשעושים רצונו של מקום, אז המלאכתם נעשית בידי אחרים. אז ששת ימים תעשה מלאכה, לכן זה תעשה על ידי אחרים. לכן כשאתה מגיע לשבת, זה שבת שבתון. שבתת לא רק בשבת, שבתת גם כל ששת ימי השבוע. לא היית עבד. ויש פעמים שזה לא תעשה או יעשה, אלא תעשה. מתי שזה תעשה כתוב שבת. לא כתוב שבת שבתון. בדקו מה שהוא אומר. בעל התורה תמימה. לא כתוב שבת שבתון, כתוב שבת. ששבת שבתון, הוא אומר לך שבת שבתת, וגם כל השבתון שבתת, כל השבוע שבתת במלאכה. מה זאת אומרת? לא הכוונה היא לא לעשות כלום. הכוונה היא בהרגשה, אם אתה עבד, אם אתה משתעבד. וכל זה אבל, זה החידוש של בעל תורה תמימה נפלא. כל זה אבל גם לפי המדרגה של האדם. וחשוב לציין, שברגע שהאדם הוא במדרגה, לא רק שלא צריך, אלא גם זה לא טוב לקפוץ למדרגה שאתה לא נמצא בה. כי זו התרסקות היא כואבת. צריך לעלות לאט לאט. לעלות לאט לאט. אין לנו, שלום עליכם, אין לנו הרבה חבר'ה כמו הסיפור על ששמעת אלשך, אותו עיקר תמים, עגלון תמים, ששמעת את האלשך אומר שהפרנסה של האדם מן השמיים, ואם הוא יהיה חזק באמונה וילמד, אין שום סיבה שלא תגיע לו עד הבית. אז הוא באותו יום עשה שינוי וכו' וזכה להתפרנס כפלי כפליים, יותר מה שהיה מרוויח. זה לא פשוט מדרגה הזאת, לא בטוח שבדור הזה בכלל נדרש מאיתנו כזאת מדרגה. להגיע למצב כזה שאדם עד הבית. צדיקים גדולים ככה. רבי נחמן ברסלב מביא עצה למשוך את אור השבת לששת ימי החול. יש לו עצה. איך? על ידי אמירת תודה. אמירת תודה כביכול היא לא, אין בה שום, אמירת תודה אומר על כל דבר שאדם אומר עליו תודה. אז הוא מושך כבר את הקדושה של השבת. אבל הוא מסביר למה שבת קשור לתודה? ההסבר למה? ההודעה. העניין של ההודעה. אבל זה חוזר על עצמו בכל החסידות, למשוך את השבת. הוא אומר, זה כפשוט, זה עצה פשוטה שאדם מודה, הוא מרגיש את אור השבת. שפת אמת אומר, קורבן תודה לא מוכר בשבת. לא מוכר בשבת, אין תודה בשבת. שלמים ונדבות אין בשבת. רק שני קורבנות בשבת, תמיד. השפת אמת אומר, שתנחילנו, או זוכה ונוכל. המילה נוכל, נוכל עם חטא, לא עם חף. זוכה ונוכל שני עולמות. או שתנחילנו יום שכולו שבת, מסביר שזה כמו נחל. אתה עושה פשוט נחל מהעולם הבא לפה. זוכה ונוכל שתי עולמות. זאת אומרת, מהעולם הבא אתה כבר לוקח משם המים כבר, מעביר אותם ליום שלך. זה זוכה ונוכל. אותו דבר, גם תנחילנו יום שכולו שבת. שתנחילנו, מה זה? שתעשה נחל. אתה תעשה איזשהו בנהר של השבת, תיקח איזו שלוחה, תעביר אותה לגבי כל ימות החול. אבל זה, רבותיי, שאדם, מגיע למצב שאדם, אפס עבודה, בלי עבודה בכלל, ולקוות שהקדוש ברוך הוא יביא, זה צריך לדעת לאדם באיזה מדרגה הוא נמצא. אני לא יודע אם יש מדרגות כאלה בדור הזה. תלוי במה, אבל ההבדלה היא לא סתם קיימת, זה תלוי במה. זה לא כל המקרים מדובר עליהם, זה מקרה לגופו, לא? מבחינת המשכיות השבת, זה לא...
הבדלה קיימת, הבדלה כן מבדילה. נכון. זה כל מקרה לגופו, לא? בכלליות להגיד שבת משיחית, שבת נמשכת? לך לחסידות עם שילוב, יש לך. המשילות, אין להם זמן, אין להם זמן. אין להם זמן. בסדר. ביום שלישי הם עושים הבדלה. אתה רואה לשם, זה משהו... אבל לא, ירושלים. אין להם זמן שם. ביום שלישי האדמו"ר שם עושה את ה... אפשר עד יום שלישי, אפשר. עד יום ראשון בלילה להלכה. למה? אפשר עד שלושה ימים. להלכה עד יום ראשון בלילה אפשר לעשות אותה. כן? אחרי זה אי אפשר לעשות בברכה. בפעם האחרונה הם תקעו בשופר ביום שישי. בערב שבת. מה זה תקעו בשופר? מתי היה ראש השנה? עשו את התקיעת שופר מתי היה? ביום... ראש השנה, שנה מתי? אני לא זוכר. כן, התחבר עם שבת. היה שישי שבת? לא יכול להיות, לא עדו הראש. לא. שבת ראשון יכול להיות. היה רביעי חמישי. רביעי לא יכול להיות גם. חמישי שישי. התחבר עם השבת, חמישי, שישי, כן, שבת. עם שבת ביחד היה. אז הם הכניסו אותם, הם תקעו בשופר ביום שישי בערב שבת. לא, חמישי שישי זה בסדר, גם אנחנו תוקעים בשופר חמישי שישי. מה שישי בערב שבת? יום שישי, אתה תוקע בשופר בערב ראש השנה? לא שישי בלילה. לא, ביום. דבר איתך, לא בליל שישי, בערב שבת, זאת אומרת... בליל שבת? בליל שבת. אבל מתי תוקעים שופר בלילה? אז הם תקעו בשופר. לא, אבל זה מוקצה. כי הם הגיעו כאילו רק משחרית, הם הגיעו רק בערבית. הבנתי אותך. לא, עכשיו אני זה יודע. מוקצה, שופר. בסדר, לא משנה, רק לסבר את האוזן. אנחנו נמשוך את השבת, לא בשביל למשוך את הסעודות שבת. לאכול כל יום שלוש סעודות. למשוך את ההרגשה של שבת. כשאדם מבין בשבת שהוא מפסיק, בדרך כלל, בן אדם ששומר שבת, הוא לא דואג בשבת, אני לא עובד יום אחד, מה יהיה? הרי אם אתה עושה חשבון, בוא'נה, זה 4-5 ימים בחודש, זה המון. זה המון זמן. בן אדם שקצת עושה חישובים מתמטיים, אומר, בוא'נה, זה לא משתלם. זה המון זמן. איפה חולי, איפה ימים פחות חזקים. מה, זה המון זמן בחודש, 4-5 ימים. מה, איך שתסתכל על זה, זה המון זמן. זה מינימום שביעית מהחודש. לא נדבר על ימי עבודה, עם תוריד שישי וזה. אבל למה בן אדם לא נמצא? כי אדם בשבת בהרגשה אחרת. שבת צריך, כן, צריך שבת. ברגע הכי נמוכה, כן, צריך שבת. יותר גבוה, והוא מתחיל להבין שיש מישהו שמפרנס. שבת הוא לא דואג. אז למה שרק בשבת לא תדאג? למה שלא תדאג גם ביום ראשון שמתחיל הבורסה? למה שלא תדאג גם ביום שלישי? שמתחיל הירידה בכרטיס אשראי, צריך לקבל את ההשראה מהשבת. לא, למה לא שמעתי שיחה? כי צריך לקבל את ההשראה מהשבת, בשביל זה. צריך להתחבר לשבת באמצע כמו השבוע. שאני אומר, צריך למשוך את השבת, אם אתה יכול. זה כמו שלפעמים, בשביל להרגיע את עצמי באמצע היום, מה אני עושה? אני נזכר בשחרית. הרשמים של שחרית, לפעמים אני ממש מתחיל לדמיין את עצמי שאני נמצא עם תפילין, ואיזה רוגע, אני מורשה לעצמי כבר את האורות של באמת, של תפילת שחרית, וזה מרגיע אותי. מתחיל... בשבת אתה חושב את זה? לא, יום רגיל, יום רגיל. תחשוב עכשיו באמצע השבוע. תכנס לך לאיזה, תתן לך איזה דקה ככה, שאתה פתאום, אתה יודע, מדמיין לעצמך שאתה מניח את התפילין, שאתה שם אותם, שאתה מניח אותם, שנמצאים עליך, שאתה ככה מתחיל לקרוא. זה הרגשה אחרת, אתה פתאום מתחיל להרגיש את זה עליך. אותו דבר על השבת. צריך למשוך את השבת אלינו, נכון? זה יכול לתת לך השראה, אתה מושך את זה, זה משהו שקיים כביכול. זה מה שאומר הרב. וכן הוא יום השביעי נגד 6 ימי המעשה, שהוא עוסק בצורכי גוף בעולם הזה, בשביעי יצא לחופשי למנוחה ועונג להשם יתברך. כמו שאמרתי, תענג על השם. צריך להתענג על האמת יום השבת. כן? שבזה שזוכר שבת, וזה מקבל הקדושה, גם על ידי זכירה של השבת וגם על ידי הימנעות. רק יש אצל מישהו בולט יותר, האם על ידי הזכירה או על ידי הימנעות. מה זאת אומרת? עיקר קבלת שבת, אומר, יש לנו שמור וזכור. שמור זה מצד הלא תעשה, תשמור לא לעשות, וזכור זה לעשות. זכור את השבת, זוכרו על הדברים הנאמרים ביין, לעשות קידוש, הבדלה. אז אומר הרב שזכור ושמור בדיבור אחד נאמרו, הקדושה של השבת לא יהיה בשתיהם, גם בעשה וגם בלא תעשה. רק החילוק הוא אצל מי הוא בולט יותר. יש בן אדם שיותר מקבל את השבת על ידי העשה, ובן אדם שיותר קבלת שבת אצלו היא בלא תעשה. כלומר, יש בן אדם יותר שהוא נמנע מהעשייה,